אני שמעתי סיפור מהרב שלמה לוינשטיין, השם ישמור אותו. על יהודי בארצות הברית. היהודי הזה פתח איזה חנות קטנה, הוא וגיסו פתחו ביחד חנות והתחילו למכור, וככה לאט לאט היו סוחרים טובים. יום אחד הם שמעו על איזה זקן ערירי שמוכר בסיטונאות את כל מה שהם מוכרים בהרבה יותר זול. זול יותר. אז מיד יצרו איתו קשר והתחילו לקנות ממנו, ובאמת ברוך השם התחילו להצליח הרבה יותר. לאט לאט הקשר ביניהם נהיה הדוק, והתחילו להזמין אותו אליהם שבתות, חגים. אבל הערירי הזה היה מעצבן. אוהב להעיר הערות. היה מגיע אליהם שבתות, מעיר לילדים. אמר, אתה לא רואה שהנעליים שלך מלוכלכות. עכשיו זה האבא, בעל הבית, מסתכל עליו בתמיהה. תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה אתה עושה? אבל לא נעים, אז הוא לא מדבר. חוסר טקט. יש כאלה אנשים. הוא רק דופק הערות כל הזמן. יום אחד הוא נתן איזה הערה על איזה עציץ חדש שהאישה הביאה. אמר לו, עד אשתי. אמר לו, תקשיב, כפרה עליך, אני אוהב אותך, מזמין אותך בכיף, תאכל, תפדל יעיוני, אבל דחליל קום. מה אתה מעיר הערות כל היום? מספיק. זה הזקן הזה, כטבעם של דברים, כטבעם של אנשים שאין להם טקט, נפגע, נהיה ברוגז. אמר לו, ככה אתה מדבר, אתה לא מתבייש, לא מספיק, אני עושה לך טובה, אני מגיע להתארח. אמר לו, מהיום אני לא דורך כאן יותר. ולא רק זה, הזקן הזה היה מיליונר, מולטי מיליונר. אמר לו, תדע לך שאני רשמתי אותך ואת גיסך בצבא, והכל הורשתי לכם מיליונים. ואני ברגע זה מודיע לך חגיגית, שאתה יורד מהצבא, אני אתן לך $100. הוא שומע את זה, קודם כל זה פוגע, זה לא נעים, אבל זה לא הכסף. לא חסר לי כלום, ברוך השם. לא, עשיר גדול, אבל לא חסר כלום. ומה אתה נפגע? בסך הכל, הערתי לך הערה, לגיטימית. לא דורך פה יותר. ואתה תקבל $100. הלך. זהו, יותר לא הסכים לבוא להתארח אצלו. ניסה לפייס אותו, לשלוח לו מכתבים, להגיד לו, תשמע, סוף סוף, יהודי מקפיד עליו מבוגר, הוא לא רצה לפגוע בו, אבל, איך אומרים, הוא דחף אותו לקצה. עברו כמה שנים, ואותו זקן קצת נרגע. הוא כבר הפך להיות סיעודי, וקצת היה קשה לו וכו'. וזה, היהודי היקר הזה, עזר לו בכל. עזר לו בכל מה שצריך. כאילו כלום. הוא אמר לו, תדע לך, כל מה שאתה עושה בשבילי, אני לא מחזיר אותך לצבא. שלא תבנה על זה. אמר לו, כפרה עליך, תחיה עד 120, לא רוצה את הצבא שלך. מה אתה בא עליי גם על זה? עזוב, בוא נתקדם בחיים, אל תזכיר את זה בכלל. עברו עוד שנה, שנתיים, הזקן הזה קלט, שהיהודי הזה באמת עושה לשם שמיים ולא מעניין אותו הצבא. הוא לא דיבר איתו פעם אחת על זה. אמר לו, תראה, אני החלטתי למחול לך בלב שלם, ואני מחזיר אותך לצבא חצי חצי. אמר לו, פלוס $100. אמר לו, תהיה בריא, תודה רבה, מי אני שאני אחלוק עליך? בסדר גמור. המשך כרגיל, עוד פעם, זה לא עניין אותו לא לפה ולא לפה, אפילו שמדובר על מיליונים. אמר לו, תהיה בריא, הכל בסדר, תאריך ימים בעזרת השם. היה עוזר לו מה שצריך לעזור לו. יום אחד הוא בא אליו עם העתק של הצבא. אמר לו, הנה, שלא תגיד שאני אומר לך סתם. הראה לו את הצבא, חצי חצי, הכל נתן לו עם תאריך, חתום, הכל זה. אמר לו, כך תשמור אצלך. שמר אצלו. תודה רבה, תהיה בריא. יום אחד נפטר. באמת הוא דאג לכל מה שצריך, להלוויה, גם הוא וגם גיסו כמובן, דאגו לכל מה שצריך. אחרי הסיפור של ההלוויה והשיבה, בא עורך דין, לא יודע מי מינה אותו, הגיע עורך דין, ואמר להם, טוב, רבותיי, אנחנו צריכים עכשיו לפתוח את הצבא, לראות מה קורה ולהתקדם הלאה עם העניינים. תוך כדי הוא נתן קריצה לגיס. הוא לא הבין מה הוא קורא אצלו. לפעמים יש קפיצה של העין, אולי זה הסיפור. אחר כך הוא פתח את הצבא, והוא קולט שהעורך דין הביא את הצבא הראשונה, שהוא מקבל $100.
אמר, בואנה, מה הם עושים עליי? קומבינות. מה הם רוצים? לגזול אותי. יש לי כאן העתק של הצבא המקורית, יש לי את העתק של הצבא החדשה. אבל הוא אמר, תשמע, אם אני נכנס לזה עכשיו, אני מסתכסך עם הגיס. זה משפחה, זה לא נעים. הוא התחיל לאכול את עצמו מה לעשות. באותו היום, הוא היה צריך לטוס לארץ ישראל, הייתה לו חתונה. אמר, טוב, אני אחשוב על זה במטוס לפני שאני מפוצץ את העניינים. הוא במטוס יש לו כמה שעות טובות לחשוב, והוא חושב כל הדרך, בוא'נה, איך הוא עשה לי דבר כזה, הוא לא מתבייש. מה אני אעשה אבל? התחיל לחשוב. אז בזמנו, הרב ווזנר היה בחיים, אמר, נעשה שאלת חכם. יש לך ספק, עשה לך רב, הסתלק מן הספק. הוא אומר, הגעתי לרב ווזנר. נכנסתי לרב ווזנר, אמרתי, הרב לא מכיר אותי, לא מכיר את השותף, לא מכיר את הערירי שנפטר. סיפר לו את הסיפור. אמר לו, הרב, תראה, עיקר הדין, אתה יכול לתבוע את משהו שלך, יש לך ראיות, יש לך את הכל. אבל, תדע לך, שמוויתור מרוויחים בעולם הזה. אז תבחר מה לעשות. הוא אומר, הדברים של הרב, יהודי, קדוש, שבא ליראת שמיים, אדם עם יראת שמיים דבריו מתקבלים. אמרתי לרב, אני אלך עם העצה השנייה שהרב נתן לי. הוא אומר, לקחתי את הצוואה, שרפתי אותה באש, כדי שאני לא אתחרט. שרף אותה באש. תקשיבו טוב, הוא חזר חזרה לבית, שום דבר לא דיבר. הגיס קיבל את הכל. הוא קיבל $100. זה מה שהוא קיבל. אבל הוא אומר, מאותו היום, העסק שלי, הוא כבר לא היה שותף עם גיסו, והעסק שלו הלך וגדל וצמח. הוא אומר, הגעתי לסכום הרבה יותר גבוה מהמיליונים שהייתי מקבל. ואחרי כמה שנים, הוא אומר, הגעתי לארץ ישראל, יש לי איזה חבר, אמר לי, תשמע, אתה רוצה להיכנס לרב ווזנר, נקבל ברכה? אמרתי לו, בטח, אני אשמח. ואז הוא נכנס לרב ווזנר, אמר לו החבר, לרב, תשמע, זה יהודי שהגיע מארצות הברית, סיפר לו. השם שלו כך וכך. הרב כבר היה מבוגר, הוא הסתכל עליו ככה, אמר לו, כן, אני מכיר אותו. הוא הרים את הראש לאותו יהודי, ומסתכל עליו, הוא אומר לו, נו, אתה יכול להגיד לי, מוויתור, מרוויחים בעולם הזה או לא מרוויחים בעולם הזה? אמר לו, הרב לא יודע כמה מרוויחים. כל זה ממה? אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא חלילה יקפח שכר בריאה בעולם הזה. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא נאמן ובעל מלאכתך. צריך לזכור, זה אמונה.